שלום אלי. שלום רעות. מה עושה אפולו בירושלים לפני 2000 שנה? שאלה מאוד מאוד מעניינת. אני מחזיק את החותם שנמצא פה בגן לאומי עמק צורים מחפירות עיר דוד שיצאו מתעלת הניקוז קרוב לכותל המערבי. אנחנו יכולים לראות פה את הדיוקן של האל אפולו. האל אפולו שהיה בעצם משובץ בתוך טבעת שנענדה על ידי אחד מתושבי ירושלים לפני 2000 שנה. אנחנו חוזרים לסוף ימי בית המקדש השני. אני מעריך בסבירות גבוהה שמי שענד את הטבעת עם החותם היה יהודי. למה שיהודי יענוד טבעת שנושא דיוקן של אל יווני? אני לא חושב שהוא האמין באל היווני, אני לא חושב שהוא האמין באל אפולו. אבל הוא האמין בסגולות שהאל אפולו נותן, שזה אור, תואר, בריאות, הצלחה, שזה דברים שהם מאוד מאוד חיוביים, מאוד מאוד מקובלים. כל אחד רוצה שזה יהיה לו. עד כמה הממצא הזה של דיוקן של האל אפולו פה בירושלים באותה תקופה הוא ייחודי? מאוד נדיר, מצאו רק שלושה פריטים כאלה בירושלים. אז בעצם קיבלנו דש מימי המקדש. נכון, קיבלנו דש מימי המקדש מחפירות עיר דוד בירושלים. The city of David, where it all began.